תורנות לילה. היי. פרשת וירא. וירא אל אברהם. וירא גם תראה יצחק. בזכות יצחק אבינו, נגאלו אבותינו ממצרים, ונגאל לעתיד לבוא. גם זה גמטריה בן ציון, וירא. זאת אומרת, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בן שדי, שמי אדוני, לא נודעתי להם. אומר בן חיים בן עתר, למה אמר אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב? אלא בא להגיד לך, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, דע, שאפילו בזכות אברהם לבד, הייתי גואל אותם. זכות יצחק לבד, הייתי גואל אותם. זכות יעקב לבד, הייתי גואל אותם. ולכן גם כך צריך לכוון בתפילת העמידה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אין אברהם בפני עצמו, אין יצחק בפני עצמו, אין יעקב בפני עצמו, כל אחד ואחד בפני עצמו, כל שכן, שלנו יש שלושה אבות. מה יש להם לגויים עם מה שמם? זה ביידן, מה יש לו עכשיו? כלום. האיראנים, מה יש להם? זה הרדואן שמתגייר עלינו. מה יש לו? כלום. ולא כלום. אנחנו יש לנו אבות, אבות קדושים, אבות תאורים שמתפללים עלינו יום יום. יהי רצון שזכותם תעמוד לנו תמיד. נגאל גאולה שלמה. יש פסוק באיוב, סליחה, בקהלת, למה אמרתי איוב? קהלת פרק ב', כי מה האדם אשר יבוא אחר המלך, את אשר כבר עשוהו. זה לשון הפסוק שאמר שלמה. מה התכוון שלמה המלך לומר בפסוק הזה? אלא הגמרא אומרת שהפסוק הזה בא לדבר על שלמה ועל שאר החכמים שהיו בדורו, כי הם רצו לדעת את מעשי השם ואת הסודות והסיבות של כל המעשים שלו. אמר להם מה האדם, ולא עוד אלא גם על משה רבנו עצמו. אומר את זה, הגמרא אומרת, שרצה משה לדעת דרכי השם, ואמר לו, אני לא מגלה לשום אדם בעולם, גם שלמה ביקש, יבקש, אני לא אגלה לו. זה אמר, מה האדם אשר יבוא אחר המלך? מי זה האדם? אדם זה משה. מה משה? המדרש מפרש, כאן בא המדרש, אומר, ידוע שמשה רבנו היה גלגול של אדם הראשון. ולכן, כיוון שבחטא אדם הראשון ירדו אבותינו למצרים, צריך עכשיו לבוא משה רבנו ולהוציא את ישראל ממצרים. לכן, כמה תורח מסכן תרח משה רבנו, ולא נכנס לארץ ישראל. היה נושא אותם במדבר, כאשר יישא האומן את היונק, איך הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ואם ככה את עושה לי אורגני נא הרוג ואל הראה ורעתי, ומסר נפשו על הדור שלו. אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מרחם עליי, מחני נא לא מרחם עליהם, מחני נא מספרך אשר כתבת. אז הוא אומר, כי מה האדם אשר יבוא, ואיך נרמז אדם הראשון? המילה אדם יותר נכון, במשה רבנו, אומר לא רק משה ושמעון בר יוחאי כך מפרש, אלא גם שלושת האבות. תיקח את השם משה, מ-ה ממשה, זה גם תריה אדם, ידוע, אז זה אמר כי מה אדם? בסוד הפסוק באיוב, מה שמו ומה השם בנו, כי תדע. מה? זה גם תריה משה, זה גם תריה אדם. זה מ-ה ממשה. נשאר שין, שין יש לו שלושה ראשים. אלה שלושה אבות הקדושים שזכותם תגן עלינו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
זאת אומרת, מה האדם, זה משה רבנו, שהוא שקוד היה, כנגד האדם הראשון, כנגד אברהם, כנגד יצחק וכנגד יעקב. אז זו היה שלושתם. והרביעי זה האדם הראשון. זה מה שיש מדרש אומר, הרבה טעו, הבינו את זה כפשטו. מדרש אומר שמשה רבנו קבור במערת המכפלה. ולא כך, אנחנו רואים מה כתוב בתורה, התורה, פסוק מפורש. התורה אמת, התורה כתוב, יקבור אותו גיא מול בית פאור. איפה קבור? מול בקעת יריחו. שם קבור משה רבנו. איפה יש שם, בכביש יריחו, העוקף, יש שם שלט קאסר אל יהוד. מה שמה בזכרם הנוצרים, בנו שם אולי 20 כנסיות, כל המסלול, כל הדרך. עד מעברות הירדן, שם המדרגות, הם אומרים שהתמה שלהם טבל שם, כעל הביקה, טבל שם מה הזמניה. ושם מה הסבצ'י, שם ישב על איזה אבן. בכל מקום בנו איזה כנסייה. שם המקום הזה, זה המקום מול, שם מול יש הר, הר נבו, זה מעבר לירדן, מעבר הירדן המזרחי, בחלק של גד, כתוב על הפסוק, כי שם חלקת מחוקק ספון, ויתר השעם, צדקת אדוני עשה משפטיו עם ישראל. אומרים את זה בפרשת וזאת הברכה, בשמחת תורה. זה אומר, משה רבנו, עליו השלום, לכן יש איזה זוהר, שאומר, מדרש וגם זוהר, שאומר שמשה נטמן במערת המכפלה. לא פרשו שמשה, מדרגת משה, מראה במערת המכפלה, למה הגמרא אומרת בבבא בתרא, שם ארבעה זוגות, שהם אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. ובזוהר שקראנו בפרשת ויחי, אמר שם שלא תקבל המערה יותר שום אדם, רק האבות אלה, האבות, נסתמה המערה. אז יש כעת אלה שוטים, אומר, נכנס לתוך המערה, איזה מערה? זה מבוא של המבוא של המבוא. יש שם קדים של עצמות, בוקר טוב, אהבל. כתוב שם, רבי, תפתח ספר מסעות בנימין, לרבי בנימין מתודלה, הוא כותב שם שמנהג היה בספרד, זה לפני 1,200 שנה, היו לוקחים עצמות אבותיהם, מה היו עושים? תומנים אותם במערה, יש שם איזה כמו שולחן במערה, משכיבים אותו שם. ואחרי שנה שעוברת שנה, נרכב הבשר, נשארים העצמות, לוקחים גלוסקמה, זה ארגז מאבן, ככה יפה, עושים לו כל מיני פרחים, עמודים, אדנים וכדומה, ציצים ופרחים, ושמים אותו, מלקטים את העצמות, זה נקרא היום ליקוט עצמות. מלקטים אותם, שמים אותם בתוך הארגז, ולוקחים אותו, שמים אותו במערה בפנים. אחרי 10 שנים, אוספים את כל המתים שלהם, ועולים כולם שיירה לארץ ישראל, בקדי חרס. והיו שמים אותם איפה? במערה שליד מערת המכפלה. למה? כיוון שבזוהר כתוב שתחיית המתים תתחיל מחברון. שם יקומו הקיץ וירננו שוכני העפר, כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל. איפה זה יהיה? במערת המכפלה. שם יקומו המתים. אז כל אחד רוצה, כאילו המת שלו יקום ראשון. אבל יש רשימה אצל הקדוש ברוך הוא. מוסר אותה ביד ממתף צר הפנים, והוא קורא את השמות שלהם, יש לו פנקס. שם מי שרשום בפנקס, קם. מי שלא רשום, אין מה לעשות איתו. נסכין חלו. אז אומר עכשיו, משה רבנו היה גלגול האדם הראשון, וגם האבות. עכשיו יש עוד שאלה. בדרך כלל, הפסוק שמדבר, אם הוא אומר וידבר, זה השם. כמו וידבר אברהם, משה למור. צו את בני ישראל אמרת עליהם, את קורבני לחמי. אז וידבר השם, למה? דיבור זה דין.
והשם זה רחמים. אז מתחבר הדין עם הרחמים, מתמזג ונהיה טוב, נהיה בסדר, אפשר לסבול. או אומר ויום, אם יש אלוקים, שימו לב, ויומר אלוקים. איפה תמצא? בבראשית. כל מעשה בראשית, ויומר אלוהים יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוהים תדשי הארץ דשא, ויאמר אלוהים נעשה האדם, ויאמר אלוהים יהי מאורות. אז לא אומר וידבר אלוקים. למה אוי ואבוי? אף אחד לא יכול לעמוד מול מידת הדין. גם וידבר, שזה דיבור קשה. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. מה כתב ראשי שם? שאמירה נעימה זה לנשים, דבר איתם בנחת. ואילו לגברים, דבר איתם תקיף. ותדבר אל בני ישראל. אבל כשבא להגיד שם אלוקים, תמיד ויומר. פה זה פסוק ראשון שיש, וידבר אלוקים. גם דיבור וגם אלוקים. אז תמהו המפרשים, מה קרה פה? אלא בא להגיד לו, למשה רבנו, תשמע, אני יכול להתגלות בדיבור, אני יכול להתגלות באמירה. אני יכול להתגלות בשם הוויה שהוא רחמים, אני יכול להתגלות בשם אלוקים. ואני השם לא שניתי, אני לא שיניתי, לא השתניתי, בגלל שיש לי איזה שם או איזה תואר או איזה פעולה, בגלל הפעולה הזאת אני אשתנה? לא. אני השם, אני הוא ולא אחר. אז ידבר אלוהים אל משה, אומר לו, אתה רואה? וידבר אלוהים, ואומר אליו, אני השם. אני אותו אחד. אני, יש לי שמות שונים. רק מה, לפי מעשי התחתונים, מה הם עושים? לפי ההנהגה שלהם, ככה הקדוש ברוך הוא מתגלה. יש אדם מתגלה אליו בשם אלוקים, יש בשם השם. לא אמר דוד המלך, גמרא בסנהדרין נביאה. באלוהים אהלל דבר, באדוני אהלל דבר. שואלת הגמרא, מה זה כפול ולמה שינה השם? אלא אמר דוד, אם הקדוש ברוך הוא מתנהג במידת הדין, באלוהים אהלל דבר. אני אהלל אותו. ואם מתגלה במידת הרחמים והחסד, גם כן באשם, בהוויה, אהלל דבר. בין באור כזה, בין באור כזה. כמו שאמר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך, בכל נפשך, בכל מאודיך. בכל מאודיך, דבר אחר, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, ומודד לו במאוד מאוד. אנחנו אוהבים את השם, לא בגלל שהוא רק שהוא נותן לנו חיים ונותן לנו פרנסה ונותן לנו מה שאנחנו צריכים, אלא בגלל שהוא, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בגין דאיהו רב ושליט, הוא מלא כל עלמין, כי הוא אדון גדול, ענק, מנהיג, שממלא את כל העולמות ומרחם על כל הבריות, את כולם ביחד, משתבח שמו הקדוש ברוך הוא, מרחם על כולם. זה אומר כעת. עכשיו שאלה שנייה, וידבר, ראשי אמר, דיבר איתו קשות. כך אמר, דיבר איתו משפט, על שהקשה לדבר ולומר, למה ראות לעם הזה? אבל לא היה, כי בדיוק פסוק לפני כן, סוף פרשת שמות, איך אמר בסוף הפרשה? אמר, למה ראות? וישב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה ראות לעם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה, והצל לא הצעת את עמי. אומר המגיד מדובנה, משל היה שני אנשים, אחד פגש את השני, הוא עצבני, התחיל לתת לו אגרופים, מכות, שבר לו את השיניים, כיסח לו את הצורה. לא היה לו אקדח, אבל עם הידיים הכה אותו. הכה אותו מכות רצח. אמר לו, אתה יודע מי אני? למה אתה מכה אותי? אני אגיד אותך, אני האהוב של המלך. אתה האהוב של המלך גם? אז כעת קבל, כעת מכות גם בשביל המלך. אומר, ככה משה רבנו בא. אומר לפרעו, שלח את עמי ועבדוני. ואז הוא מתחיל לעשות הפוך. עד שישראל כבר לא יכלו לסבול. יראה השם עליכם וישפוט, אשר ואשתם את רחנו. בעיני פרעו, בעיני עבדם.
מיד אומר משה, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, אני מזכיר את שמך, הראה על העם הזה, הכה עוד יותר את עם ישראל, והצל לא הצלת את עמך. מיד דיבר איתו קשות, אתה אמרת למה? ששאלו מה יש? משה רבנו ידוע, הוא היה עליו השלום, רחמן, ועדין נפש היה, איש מורם מעם, ענב גדול, רחמן גדול, לא יכול לסבול לראות צער, כמו ויצא וירא בסבלותם, וירא איש עברי מכה איש הרי מרעהו, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? וכן, ראה את המצרי גם מעשה, ויעפן כה וכה, ויתמנהו בחול. אם הוא היה עכשיו, מה היה עושה להם? וואי וואי, מה היה עושה? משה רבנו היה רחמן גדול. הרי הוא אומר לירמיה הנביא, כשגלו, קח אותי לשם, לבבל, ותראה לי, אני רוצה לראות מי מניח ידו עליהם. אלה בנים של אברהם, יצחק, יעקב. עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ככה נגזרה, גזרה מלפניי. אז אחר קיבל את זה בהכנעה. אז עכשיו, שאלה, אמר למה הראות על העם הזה? הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש אותו. אומר לו, אתה תראה אשר עשה. מה זה אתה? כתב ראשי. עכשיו ביציאת מצרים אתה רואה, אבל ב-31 מלאכים עמלקים שאני אכה אותם, הוא לא יראה. אז למה? ורגע, יש בפרשת פקי טיסה, ויחל משה את הנועה ואומר, למה הנועה יחרי הפכה בעמך שרוצית אמרת מצרים? למה יאמרו הגויים ברעה הוציאם להרוג אותם בערים ולחלותם מעל פני האדמה? שוב מחרון הפכה וינחם על הרע לעמך. זכור לאברהם, ליצחק וליעקב עבדיך, וכל הסניגוריה שאמר. ואמר למה? כמה פעמים למה? אחד אחרי השני. למה לא העניש אותו שמה? למה לא דיבר איתו קשות? אלא התירוץ הוא פשוט. כאן זה כבר עבר. הם היו ביד פרעה, ופרעה צעק, פרעה השתולל, ופרעה הכביד את עולו עליהם. אז הוא אומר למה זה שלחתני על דבר שכבר היה. אבל כאן, בפרשת כתיסה, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני, אוי ואבוי, ואשמידם במחי את שמם. אוי ואבוי, שמע את זה משה רבנו נבהל. מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות, להשמיד את ישראל, חס ושלום? למה יאמרו הגויים, ברעה הוציאה, מהרוג אותם בערים? אז זה, לעתיד, אז זה בסדר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מקבל את זה. אבל עכשיו כבר היה, מה אתה רוצה עכשיו על מה שכבר היה? בוודאי שיש בזה עוד, מי יודע איזה עומק, שאנחנו לא יכולים להבין את כל זה. אומר, ועוד, הרי משה רבנו, מה אמר לו, אתה תראה, אשר עשה לפרעה, עדיין אנחנו פרשה, סוף פרשה הקודמת. מה, בגלל שהוא רחמן וירא בסבלותם, אז מגיע לו כזה דבר שהוא יגיד לו הקדוש ברוך הוא, שאתה לא תראה יותר בזה? למה לא יראה? בגלל שהוא מרחם. הרי משה רבנו היה ענב וצער היה, רואה את ישראל נענשים, לא יכול לסבול. אז אמר אלא, אומר רבי חיים בן עטר, עד רבה, זה הסיבה. אמר לו, אתה איש רחמן, ואתה לא יכול לראות שישראל סובלים. תיכנס לארץ ישראל, ותראה שמה שיש מלחמות, כמו בזמן העי, שמתו כמה מישראל, לא עלינו, וכן 31 מלכים. אז היה מקרים שככה ישראל סובלים. היה צועק, לא יכול לסבול. אמר לו, אתה לא מתאים לך, וירא בסבלותם, אתה לא מתאים לך לראות את הצער הזה. אז אחר, אתה תראה ולא יותר. זה הסיבה. טוב. אחרי זה, אמר לו גם, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. זאת אומרת, אני לא שניתי. אני לא השתניתי. מידת הדין, או מידת הרחמים, זה היינו אך, זה הכל לפי מה שהיה. עכשיו מה זה? ויראה אל אברהם אל יצחק ולעקב אל שדי, ושמיע ויה,
לא נודעתי להם. מה פירוש לא נודעתי? אלא השם הוויה ידוע, אם הוא מתגלה, הגאולה תלויה בו. איך אנחנו אומרים בתפילה? ואינה בעוניינו, וריבה ריבנו. מהר לגאולנו גאולה שלמה? למען שמך. מה העניין שמך? תראו בסידורים הקדומים היום, שמיתו. איפה שיש איזה שם קדוש, הם מחקו אותו. לא יודע מה יש להם נגד זה, אני לא יודע. כמו אתה גיבור לעולם השם, זה א' ג' ל' א'. רבנו הארי כותב, מי שמכוון בו בתפילה, תשמעו, שני מתנות מקבל. יחזן שם של שר התורה, א' ג' ל' א', הזוכה להחכים בתורה. אפילו לא בשעת התפילה. סתם כך היו תולים בבית הכנסת על המנורה למעלה. א', ג', ל', א'. אתה מסתכל שם, תתבונן, האור של השם מאיר באותיות האלה, הנשמה שלך תאיר בתורה. זה שר התורה. ועוד סגולה יש בו, הוא הורג, הוא מפיל כל האויבים והשונאים. כשאתה רואה מולך אויב או שונא רוצה להרע, תכוון. אתה גיבור לעולם השם, א', ג', ל', א', ואותו זה ייפול תחת רגליו. תבלע אותו האדמה. לא תפחד. אז חבל, סלקו את זה. אז עכשיו אני חוזר למען שמך. שם היה כתוב בסידורים שלפני כן, כמו מנצור ואחרים, הם כתבו יוד כ' ו' כ'. אבל איזה מילוי? מילוי א' עם איך? יוד ו' ד' ה' א', ו' א' ו' ה' א'. כמו שכתוב בפתח אליהו בסוף. אבל האותיות ו' ועוד כ', היא חושבן טל. אבל עוד ה', למה חושבן טל? אז זה טל, תוסיף על טל עוד ה' א', שזה שש, יהיה בדיוק 45. גימטריה אדם. מה שמו, מה שם בנו, כי תדע. אז זה מה? מה יש בשם הזה? אומר רבנו ארי, הוא גימטריה גאולה. אם תספור ג' וא', כמה ביחד? ארבעה. וו' עשר. ולמד נהיה 40. וה' 45. גימטריה אדם. גאולה, גימטריה אדם. מה אני מבקש בתפילה כאן? שבגלות עכשיו בעוונות אין א' שם. יש י' ו' ד' כ' א', ו' כ' א'. בו' צריך להיות עוד א' בפנים. אין ו' א' האמצעית. אז ממילא תוציא את א', במקום גאולה זה ברבינן גולה. עכשיו אנחנו בגולה. כל פעם יש צרה אחרת. גם רוב היהודים איפה? בגולה. נודדים. תראה כמה יש בין שדה התעופה. הולכים ובאים, יוצאים ונכנסים, סקנים. גולים וסורים. אלה שיושבים בשטחים, זה לא גולה? בשטח יהודה ובנימין, וכל האזרסטינים זורקים אבנים, נכנסים, שוברים בצבות. מה לא עושים? אנחנו בגלות. אלה הגויים שנמצאים פה על אדמת ארץ ישראל, לא, המקום שלהם לא פה. המקום שלהם בגיינם, אני יודע איפה. שיקח אותם ביידן לבית של אמא שלו. מה רוצים איתנו? למה אנחנו נסבור אותם? אז זה גולה. צריך רק א'. זה ההבדל בין גאולה לגולה, א'. לכן הוא אומר, מהר לגאולנו, גאולה שלמה, למען שמך, השם שלך, של הגאולה, זה יוד ו' ד' כ' ו' א' ו' כ' מהר לגאולנו, למען שמך. למען שמך, שיהיה השם שלך עם אות א'. זה ההבדל בין גולה לגאולה. וגם זה ההבדל בין אדם לבין דם. אם אתה עושה את זה גאולה, יוצא גימטריה אדם, בדיוק. 45. אבל אם חס ושלום אין א', שאר דם. לכן יש חס ושלום שלא ישפך דם של ישראל. לכן יש לה. תראה כמה מתים. את
אתמול היו 66 מתו רק לבד מהקורונה. 66, מישהו יכול לספור. אם זה היה מלחמה, מה היו עושים? איזה רעש, איזה צעקות. זה היה נורא והיום, השם מרחם, איזה דבר נורא, נורא זה. ואין מידי מציל. איפה כל אותם המנובלים האלה, נביאי השקר, מוצצי דם של אנשים, גונבים את הכסף של אנשים, כל אלה הנביאים. אחד אמר, ל"ג בעומר, אני יודע מתי ייפסק הזה, ל"ג בעומר. הוא לא אמר איזה ל"ג בעומר. אחרי זה אמר, לא, שבוע. אחד אמר תשעה באב, אחד אמר אלול, אחד אמר בטיח, הנה, וכל הזמן מתים ועוד. הנה, שלישי יש כבר, הגל השלישי. ומי יודע איזה גלים עוד, אם יש יהיה רצון שדע יבוא רק משיח. כל משבריך וגליך עליי עברו. וזה כלום, באירופה, שמה נעלו את כל המדינות. אין סגר, אין יוצא ואין בא, עד אחד באבריל, אבריל של הערבים, מה שמה. כן, גרמניה, עם מה שמה זאת, מרקל, שהיא חדשבת, איזה אחת ענקית, איזה גברת הברזל קוראים לה. היא הודיעה, עוד שלושה חודשים, יהיה סגור, סוגרת ומסוגרת. אייזנשטאט, ג'רמני, ברלין, הכל. בון, היה פעם, היה להם מדינה, עיר הבירה, בון. כן. אז הכל חלס. אז תאר לך איזה מצב, ובבריטניה השם ישמור, עד כדי כך הבריטים איבדו שכל, לוקחים כעת קוקטייל, הם לא יודעים אם זה יעזור או לא יעזור, אוספים כמה סוגים, לוקחים גם של זה, גם של זה, גם של זה, ומערבבים ונותנים לחולים שלהם זריקות. ולא יודעים מה יעזור, מה לא יעזור. השם הצילנו. אחרי האדם צריך להתפלל לשם. רואים, אין לנו רק, אין לנו להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אז זה הדל בין דם לאדם. אדם זה גמטריה, השם, השם מלא עם א' בתוך הו'. אבל שאם אין א' בתוך הו', אנחנו בגולה. ממילא השם ישמור, יש דם. אז אנחנו מבקשים מהשם, ומהר לגאולנו גאולה שלמה, למען שמך. והוא שנקרא שם המפורש. לכן אומר לו למשה רבנו, ושמי הוויה, שזה שם המפורש, לא גיליתי, לא לאברהם, לא ליצחק ולא ליעקב. ואיתך אני מגלה לך אותו. וידוע, כך כותב הרוקח, עליו השלום, הרוקח היה איש קדוש, רבי אליעזר מגרמיזה, עליו השלום, איזה ענק, ענק, ענק. רואים את מהספרים שלו, יש לו פירוש על התפילה, וגם יש לו ספר הרוקח, הלכות, מפחיד. שם הוא כותב, שלמשה רבנו, היה לו המטה שנתן לו הקדוש ברוך הוא, והוא כעת תמון מתחת להר הבית, כשיבוא משיח, יוציא את המטה הזה, יעשה בו אותות, ישמיד את כולם, את כל אויבי ישראל. עכשיו על המטה הזה היה בו שם אב, עוד מעט בקרוב נגיע עוד שתי שבתות, שבת בשלח, שם יש שלושה פסוקים, שבכל פסוק יש 72 אותיות, שלושה. וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל ויעמוד מאחריהם, ולך עמוד העם מפניהם ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה ישראל, מצרים בין מחנה ישראל. ויאר את הלילה, ויהיה ענן להחושך ויאר את הלילה, ולא הקרב זה אל זה כל הלילה. וית משה את ידו על המים וכו', ויבקעו המים. שלושה פסוקים רצופים, כל פסוק בדיוק 72 אותיות. מה זה גמטריה חסד, אבל שלוש פעמים חסד יוצא גבורה. ותראו כמה מסיד אדם שלא אומר ויעבור, שלא אומר תחנון. יש כאלה שמחים, הוא יש פה חתן, יש פה זה, אפילו בחדר השני, במקום אחר. הוא ראה חתן, או את הצל של החתן ראה. אחד ראה תמונה של חתן, אומר לא אומר בידוי. דמיונות, זה לא טוב, למה? אנחנו, כתוב ככה, זוהר אומר,
שאחרי שגמרנו את העמידה, בא השטן מקטרג, אומר כך עשו, כך עשו, כך עשו, כך. שלא יקטרג, לפני שהוא יבוא, מיד אומרים אנא, ועושים וידוי. קוראים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, וכו' וכו' וכו', טעינו ותיעתנו. אז סותם את הפה, בא לקטרג, אומר לו, כדוש מה אתה רוצה? מודה בכנס, פטור. הם באו אליי אחרי התפילה, בסיום העמידה, ביקשו ענה, וידוי, ועוד, עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, תגידו ויעבור. מה יש בויעבור? זה שאמרנו עכשיו. אב ראיו, תהפוך את המילה, את האותיות, עין בית מויעבור, ישאר לך ראש יוד וב. עין בית, זוכים תריה, חסד. חסד! תגבר על ראיו על הגבורה. אז ויעבור זה ארבע פעמים אב. ויעבור. יוצא רפח, זה רפח ניצוצות. אז זה ויעבור, ואיזה ייחוד גדול קורה באותה שעה שאדם אומר ויעבור, אפילו הוא יחיד, יגיד את זה בטעמים. ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד אמת, נוצר חסד אלפים, נושא עוון ופשע מחטאה ונפקה. אז זה אתה אומר את זה, 13 מידות של רחמים לא חוזרות ריקם. הגאון החידה בספרו, קוראים לזה, יש לו ספר מדבר קדמות, כותב שם, דע שני דברים יש לנו בלי תנאי ובלי תמורה. אם ישראל עומדים בברכת כהנים, לשמוע ברכת כהנים, בכל מקרה, אפילו רשעים חס ושלום מתברכים. חוץ מהגויים, אותו הדבר ויעבור, אומרים, אמר רבי יוחנן, למלא מקרא כתוב, אפשר לאומרו, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא שליח ציבור ועבר לפני הטבע. מסביבה יעבור, עבר לפני הטבע. ואמר את כל הסדר, הוא בעצמו, הקדוש ברוך הוא אמר. אז אמר, אני לפני קודם שחטא אדם, אני אחרי שחטא אדם. השם, השם, פעמיים השם. אז אני מוחל. אחרי שזה סודות עמוקים מאוד מאוד, מה שמתגלה האור הזה. והוא לא מתגלה רק פעם בשבוע. מתי? הנה עומד שבת. תיזהרו מנחה של שבת, אדם יכוון בה יותר מכל התפילות. מנחה של שבת. איפה? בקטע, יכירו בניך וידעו כי מאיתך היא מנוחתם, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. זה שמך, זה השם הזה. אז בלחש אנחנו עולים ל-13 ונקה. אבל יש יותר גבוה, נוצר חסד, אם הוא מתגלה, מחלה כל העוונות וכל המקטרגים, והיו כלא היו, משליך אותם עם צולות ים. כנגדו יש במעל כמוך, שאנחנו אומרים בבוקר, מעל כמוך, אחד, נושא עוון, ועובר על פשע לשארית נחלתו. לא יחזק עד הפה, נהיה 5. כחפץ חסד הוא 6. ישוב ירחמנו. זה 7. בוש אבונותינו 8, זה כנגד שמה נוצר חסד, יכבוש אבונותינו ממלא ותשליך במצולות ים כל חטאותם, זה לאלפים. וזה סודות עמוקים מאוד, מה שאדם אומר, אנחנו אומרים את התפילה ולא יודעים מה אומרים, איזה סודות, ואומרים את זה כלאחר יד, אבל הוא השתבח שמו, יושב ומחבר ועושה, איך הוא הרי יושב ומצפה מתי נתפלל. הגמרא אומרת על הפסוק בתהילים, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. מה זה יושב תהילות ישראל? מלמד שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה. מתי בית הכנסת האחרון של ישראל נכנס, ואז קושר מזה כתרים ונותן לנו מתנות כל פעם עד התפילה הבאה. משחרית עד מנחה, וממנחה עד ערבית, ומערבית עד שחרית של בחורת בבוקר.
אז ככה הקדוש ברוך הוא יושב ומצפה תהילות ישראל. אתה הקדוש של תהילות. קרא זה, זה ואמר. אז אם כן, זה שם הוויה, כמה מעלות יש בו, כמה סודות. את כל זה גילה למשה רבנו, שם המפורש. אבל עד 49 שערים. יש 50. לא, הגמרא אמרה על הפסוק, ותחסרהו מעט מאלוהים, אז לא גילה לו רק 49 שערים. שער ה-50 לא גילה לו. אבל אברהם, יצחק ויעקב גם זה לא גילה להם, כלום. שמי השם, לא נדעתי להם. אבל בא משה רבנו, מרוב שאוהב אותו, אז גילה לו, נתן לו כל המפתחות בידיים שלו. כך אומר הזוהר הקדוש, עוד מעט שבעה באדר, עוד פחות משבועיים, פחות מחודשיים, יבוא שבעה באדר, אז שם הזוהר אומר, כל המפתחות וכל האוצרות, כל המתמוניות שיש לו השם יתברך למעלה, של סודות ואורות, מסר המפתחות ביד משה רבנו. כעבד נאמן קראת לו, לא היה כמוהו, פה אל פה אדבר בו, הוא מראה ולא בחידות מי זה משה, מה זה, מה זכה. והמלאכים לא יכולים להבין מה זה ולמה הוא אוהב אותו. כל כך חרה פעם רצו לסוף אותו באהבה שבפיהם. ומשה ענב מאוד, קיבל הכל באהבה, ואם לא הקדוש ברוך הוא הסתיר אותו, פרשז עליו עננו. מלמד שפרס שדי מזיב הודו עליו. רצו להרוג את משה, מה הוא נכנס פה, הם שם שומרים. והוא נכנס והכניס אותו הקדוש ברוך הוא תחת הגלימה שלו כביכול, והחביא אותו בתוכם, בתוכו, מרוב אהבתו למשה רבנו. תראו כמה אהבת הקדוש ברוך הוא למשה. למה? כי הוא אוהב את ישראל, כי הוא אכפת לו מעם ישראל, ויער בסבלותם. היה מלמד סניגוריה על ישראל. תראה, אליהו הנביא, פעם אחת נענש חוץ מכבודו, ואמר, אמר לו, מה לך פה אליהו? אמר, עזבו בריתך בית ישראל. איפה הוא היה? לא פה, בשומרון. שם היה שבט אפרים. אז היו עובדים עבודה זרה. כל אותו דור, באותה תקופה, עבדו עבודה זרה. ובא איזבל המרשעת, הרגה את כל נביאי השם, ולא נשאר רק אליהו, כי הן אני נותרתי לבדי, הוא נשאר לבד. פה בירושלים זה ארץ יהודה, פה לא היה, לא היה, איזבל לא שלטה פה. אב איזבל לא היו פה, פה היה יהושפט. אבל שמה, במגידו, באזור הזה, היה שמה אליהו הנביא, אליהו התשבי. זה צומת התשבי, קוראים לזה עד היום, על שם האזור הזה. שם במגידו וכל האזור של עפולה, יש שם כלא, קוראים לזה מגידו, צחמות שם, מלא גויים שם. שם תמיד יש פקקים, שם הצילן. שם עכשיו הסירים, אלק מגיע להם זריקו. אני הייתי נותן להם זריקה, אבל זריקה מיוחדת במינה, שזריקה מיוחדת, כן. אז זהו, אפשר גם מפה לשלוח את הזריקה, לא בעיה. אז בקיצור הדברים, זה היה אליהו הנביא, אז נותרתי לבדי, בגלל שאמר עזבו בריתך, חייב אותו הקדוש ברוך הוא לבוא לכל ברית וברית. שאל רבי יעקב צמח עליו השלום, הוא היה, כן, היה מהאנוסים בספרד, ילד, הוא לא ידע אפילו שהוא יהודי. בתור ילד הרגו את ההורים שלו ולקחו אותו שם לכנסייה, והיה לו ראש חוכמה עצומה. איזה, קראו לו בשם, שם פולנ, של הפולנים, מחשמם של הארורים. קיצור, הוא ישב שם והיה מוציא ומביא, היה מזכיר ראשי של הפאפה, עד שהוא גילה שהוא יהודי והיה נזהר, לא היה אוכל מעולם מהפיגולים שלהם, היה אוכל רק מן השדה, פירות וירקות, זה מה שהוא היה אוכל. אחרי זה ברח משם, ברח משם והגיע לצפת, הגיע לצפת, ראה אותו רבי חיים ויטל,
נתן לו את אחותו לאישה וישב ללמוד אצל רבנו הארי. והוא כתב הרבה הגהות, יש בספר עץ חיים, בספר פרי עץ חיים, ועוד בספר שער הכוונות. כתוב שם צמח, זהו רבי יעקב צמח, וכתב איזו שורה או שתיים בשם רבנו הארי, שהוא שמע מפי רבנו הארי, רשם. והוא חיבר אחר כך ספר נגיד ומצווה, וגם לחם מן השמיים, זה של רבי יעקב צמח, זכותו תגן עלינו. אז הוא שואל, שאל את רבי חיים ויטל, איזה עונש זה שאליהו מגיע לכל ברית? אמר, תשמע, שני דברים יש פה. אחד, שבאותו שהוא נמצא בשמיים, הוא שומע חידושים ורואה אורות ועולמות וגנזים שיש לשם יתברך, שמה עולמות אין מספר, כשמם כן הם. מרחק של מיליוני שנים, שנות אור של אחד השני. והוא רואה את כל זה, שם המתים יושבים בגן עדן, הנפטרים, ונהנים מזיו השכינה כל רגע ורגע. הם לא יודעים אפילו מתי חול, מתי שבת, מתי... כלום. לא יודעים מאומה. כתוב פסוק, והם מתים, אינם יודעים מאומה, אלא למעלה. פה למטה, נפש, פה בקבר, יודעת, אבל לא יכולה לעזור. היא צריכה את הנשמה שהיא נמצאת למעלה. הנשמה נמצאת למעלה, והיא רואה את כל זה. פתאום הקדוש ברוך הוא קורא אליהו, יש ברית במקום זה וזה. הוא יורד לשם, בינתיים הוא מפסיד את האורות שיש שם. אז זה אחד. עוד רבי יוסף חיים כותב, יש עוד צער יש לו בזה, שהוא צריך להתחלק לכמה ניצוצות. למה? למשל, נגיד היום בבוקר עשו ברית, בטח היה מלא בריתות, בכל מיני מקומות. אז בכל המקומות, הוא צריך להיות בכל המקומות. איך הוא יכול להספיק בכולם? מחלק את הנשמה שלו, מדליק נר מנר, ניצוצות, ניצוצות. אז יש לו וזה צער, כך כותב רבי יוסף חיים. הוא אומר שמתחלקת הנשמה שלו, נחלקת לאיזה אלף ניצוצות, באותו רגע יש ברית. אחרי זה יש עוד אחד, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. וזה סביב השעון, למה עכשיו פה לילה לא עושים מילה. באמריקה היום עושים ברית מילה. וכן זה הדרך, באוסטרליה כבר נהיה בוקר, יום שישי עכשיו. גוד מורניג, וניו זילנד, וזכור כל מיני גלויות, אנחנו בגלות. אז יש יהודים, עושים ברית. אז יש שם, כל רגע יש ברית, הוא רץ אותו ברית, אז מפסיד מה שיש בינתיים בשמיים. אז עכשיו, אבל משה רבנו זכה, ראה את כל שמות הקודש לפניו, שם המפורש, עין בית שמות, יש בהם כמה סודות, כמו שאנחנו בסוף התפילה, למען יחלצון ידידיך, יוד למד יוד, זה שם שמקים את החולה מהמיטה, יוד למד יוד, גמטריה 50, החולה גמטריה 49, ועכשיו יש לו ממתת שערים, צריך שער 50, לכן יהב לידי ועוקמה, למען יחלצון ידידיך, הושיע ימינך וענני. אז על ידי זה מקים אותו. וכן על זה הדרך, שם השם ממהשין, זה אותיות משה. זה השוהם, אבן השוהם שהייתה למשה רבנו, וזה היה ליוסף הצדיק, וכנגד יוסף. 12 רבנים, נגיע לזה פרשת תצווה. אז זה מרפא את החולה, חולה שיתלה את זה עליו. או אחלמה, אבן אחלמה יש, תולה אותה על הגוף שלו, מחלים. וגם אם חולם חלומות רעים, ילך למוכרי זה, אבנים טובות, אבל שיתנו לו אבן לא מזויפת, אמיתית. שמעת? אל תשען עכשיו. לא עכשיו אמרתי את החלום, בבית שתשען. אז זה חלום חלומות טובים, אחלמה. גם לשון חלום, גם לשון החלמה. אז הוא מחלים. החולה, שים לו אבן יקרה, אבל שיגע בגוף שלו, יכניס לו את זה בפנים, יגע בגופו, יחלים. יש טבעות, יש כל מיני וכל מיני אופנים. כן. שאלתי פעם סוחר של זה, אמר לי שהוא מכיר 19 סוגים של החלמה.
זה אבן בצבע סגול כהה. יש כהה בהיר, כהה ככה. יש נוטה יותר לאדום, יש נוטה לחום, יש נוטה לכן זה הדרך. אז יש סוגים שונים, אבל כולם זה אחלמה. אז זה כל אלה בשמות שם אב. היה שם בשם אב כל הסודות האלה. היה לו למשה רבנו במטה שלו. היה נוטה את ידו, את המטה, מביא עליהם מכות. אז בוא נמשיך. אז אומר אחרי זה, ויעבידו מצרים בני ישראל בפרך. אומר, אז למה נענשו המצרים, מקשה, אור החיים? הלו, הלו, אמר הקדוש ברוך הוא, כי גר יזרעך בארץ לא להם. איפה אמר את זה? למי אמר? אנחנו אומרים את זה בזהו, בהגדה של פסח. וריד בין הבתרים. ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם ועבדום ואינו אותם 400 שנה ואחריכן יצאו בחוש גדול. אז נגזר עליהם, אלא מה, אז יש תירוץ נפלא מאוד ומתרץ. אומר יוסף הצדיק היה בכלא 12 שנה, נכון? ומה כתוב על הבתהילים? תזכור את הפסוק. איפה מיישלה? אינו בדיוק, אינו בכבל רגלו, ברזל באה נפשו. למה מסכן צריך להתענות? הוא אמר יוסף לקדוש ברוך הוא, אני יודע שישראל צריכים פה במצרים לסבול, הוא מוכן לקבל על עצמו את העינויים של ישראל. אז הוא כבר סבל את העינויים. עכשיו יראה אותנו המצרים ויענונו. שעבידו את ישראל בסדר, אז זה עבודה. זה נגזר עליהם לעבוד שם, לעבדום. אבל ועינו אותם, יוסף הצדיק כבר קיבל את זה עליו. כך אומר המדרש. אז אם כן, לכן בא הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו, התעללתי במצרים, אני כעת אראה לו מה זה לפרעה. ובא רבנו הרי ואומר, תדע, הביא עליו 10 מכות, הלא הפרשה שלנו, יש בה 7 מכות. 7, וואי וואי וואי. עוד 3 נשאר לו עוד, זה העודף, זה פרשת בו, בו אל פרעה. אז הפרשה הזאת הביאה עליו 7 מכות. 7 מכות, אומר רבנו הרי, זה זיני דמסאבותה, מה פירוש? יש 10 ספירות שאנחנו קוראים בפתח אליהו. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. זה 10 ספירות בקדושה. בתומאה נתן להם גם 10 ספירות, עם מה שמם הגויים, יש להם כתר של התומקלי, חוכמה של הקליפה, בינה של הקליפה, לכן זה הדרך. עכשיו, מה עשה משה רבנו? הוא לא היה צריך לעבוד קשה. היה מרים את המטה ובהביא עליהם מכת דם. אז זה היה מכת דם, זה המכה, זה התחיל מלמטה, מלכות של הספירה, של הסתרה האחרה שלהם, הקטה להם מכת דם. אחר כך צפרדע, יסוד. זה אחד מספר 9. ההתחלה היה מספר 10. התחיל מלמטה למעלה. תראה, יש הגדה חיים לראש. כתב אותה רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום. שם הוא כותב סדר 10 מכות בליל פסח. הוא מפרש אותם אחד לאחד. רק מה לא טוב שהאדם יכוון בזה? כי אנחנו אנשים פשוטים. זה יכול להיות רק קצרות. זה טוב בשביל, או לא בזמן ליל פסח, ילמד את זה האדם, סתם השבת למשל. יש לו, תקשיב, יש לו אגדה, חיים לראש, יעיין שם, איזה מתוק מדבש. כל מכה ומכה ואיזה ספירה של התומעה הקטע את המצרים. אז המצרים, הם עובדים את הסתרה האחרה, והסתרה האחרה מרביצה להם, אתה מבין איך זה עובד? עכשיו תשאל מה רוצה אתה. אמרת שעכשיו מה? זה ההילולה שלו. איפה? לא. ביוד זין לחודש שבט הוא נפטר. יוד שבט זה הרשש, 10 בשבט. אתה תסמוך על חכם שמעון כשבנו, שמעון מג'אן, הוא מטעם הזה, אז הוא ממונה על זה, אל תדאג.
הוא יודע והוא זוכר, רשום לו הכל. אז הוא יודע, רבנו חיים פלאצ'י, ענק שבא ענקים. פטירה שלו, י"ז, מורבי י"ז טבת, הוא י"ז שבת. זכותם תגן עלינו. אז הוא שם העריך בכל הסודות האלה ופרש אותם. אז זה 10 מכות. עכשיו מה העניין של 10? כל 10 היה כלול מה10. ביחד זה קוף. מה זה הקוף הזה? הוא אומר, תשמע. האות ה' היא הכי קדושה. אתה רוצה להזכיר שם השם, אתה כותב ה', נכון? כותבים השם, כותבים ה'. למה האות ה' דווקא זה שם השם? למה לא אות אחרת? אז רבנו ארי כותב, או יותר נכון, הזוהר כותב. כל אות שאדם מוציא מפיו, הוא מוציא רוק. רק אתה לא רואה את זה, לכן שמים היום הרי את המסכה, שלא ידביק את השני. אז יוצא רוק, א', יוצא רוק, ב', יוצא רוק. כל ניצוץ קטן. יש אות אחת ויחידה שהיא לא מוציאה רוק, זה ה'. וזו הסיבה, שים לב, כאן צריך להיזהר. שהרבה, בעיקר הבנות של בנות יעקב, לא יודעות, מסכנות. אני מזהיר אותן בבית כל הזמן. הן מתפללות או אומרות ברכת המזון, אז באמצע מישהו, הילד מפריע, עושים לו נו, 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 נו. זה מחלה אירופית. אתה יודע למי אני מתכוון, לא משנה. מחלה אירופית. באמצע העמידה הוא אומר נו, זה דיבור וזה הפסק. זה אסור. מה הספרדים היו עושים? הו, ה, ה. מה יש? למה ה? ה זה לא דיבור. לא יוצא שום רוק. ה, השתמש באות ה. היה לנו חכם אחד, זקן איפה לפני, אולי 60 שנה. היה מישהו מפריע אחרי הצהריים בעיקר, אתה יודע, מתחילים הצעירים, ההורמונים עובדים שעות נוספות. אז פתאום באמצע התשובה עושה, ה? אז אתה יודע, ה? זה תיזהר. ה? זה עוד יותר, זה כבר. ה? זה כבר, ה? קשה. אתה מבין? מספיק, נהיה שקט. כמו שהגמרא אומרת, צריך החכם, יתלה את העשאי, אתה יודע מה זה העשאי? וואג'ה וחד גידי, איפה דוד לורי, איפה דוד לורי נעלם? מה הוא? איפה הוא? מונטי וידאו, איפה הלך? וחד גידי, וחד גידי, שטרה אבונה בטריין פילס, אחד גדיה, אחד גדיה. עכשיו מה כתוב? וואג'ל עשאי, ודרב אלכלב. עכשיו הבנת מה זה עשאי? וואג'ה חותרה. והקהל להיות, מי הקה את הכלבה? והקהל לכלבה. אל-אד-אל-בזונה, אל-אקל-אל-גידי, שטרה אבונה בטרנפילס, הבנת? אז זה אחד גדיה, שם גם רמוזים, 10 מכות. אז זה בא הכלב, בא המקל לעשאי, אז מה עושה? עשאי תלוי מעל ראשו. אם מישהו מפריע, מזהיר אותו, לא שומע, סתכל על העשאי ככה, ההוא ישר נהיה כמו כיפאון, קרח, יושב כמו רוסי, לא זז. רוסי שיושב, אתה לא יודע אם זה פסל או בן אדם. זהו, אז יושב ככה. אז זה העשאי, דרך אבל כלב. ובקיצור, 10 מכות. אז אומר, מה סודם, האות ה. הקדושה עוד ה, אבל הסתרה האחרה זה קוף. הם כקוף בפני האדם. ישראל נקראים אדם. איפה ראינו? ושמעון בר יוחאי אומר על הפסוק. ואתן הצוני צון מראיתי אדם אתם. מה זה אדם אתם? אמר בשמעון, אתם כרויים אדם ואין אומות העולם כרויים אדם. הבנת? אתה חושב ביידן זה אדם? וכתוב, השם שלו מופיע בדניאל, בדיין. בדיין, יענו, בדוי, הכל. כולו שקרן כזבן, לא תסדקון, לא תאמנון. הבנת? היה פעם יהודי אחד, לקחו אותו אלה שיהיה להם מועדן. אתה יודע מה זה מועדן?
מועזים. זה רק לא יודעים אלה להגיד, מועדן. מועדן, אנו, אתה, האודן, אדן, אדן זה אוזניים. אז הוא היה, לקחו אותו, גזרו עליו שיקרא להם קטעים של אז. מה יעשה? אז בסיום היה מוסיף עוד קטע. כולותון שקרן כזבן, חקרן לא תסדקון ולא תאמנון. עד שהם לא הבינו מה הוא כל פעם אומר, להבדיל רבי חנניה בן עקשיא. עד שיום אחד קלט אחד השכים שלהם, אומר, תראה מה עושה זה היהודי, והוא רצה שיגרשו אותו. אז פיתרו אותו והלך, הלך, אמר סלאם עליכום, והלך, זהו. אז הבנת? אז זה הכל שקרים וכזבים. אז זה הקוף, קוף זה שקר, למה? והם מנסים להיות כמו להידמות לשכינה, אבל לא יוצא להם, הם נהיים, עושים קו ארוך מדי, זה רגל הקוף, כנגדה זה עוד ה. אז לכן זה המכות שהיכה אותם הקדוש ברוך הוא, ועל הים לקו 250 מכות. אז כל מכה היה בה 100 מכות. זה אומר, בעבודה קשה, בהומר ובשדה. זה אומר, עבודה קשה, היו לומדים תורה, היו שומרים עליה בגלות. ולא שמע אל משה, מקוצר רוח מעבודה קשה. פשט, מי שקורא את הפסוק, מה הוא מבין? קוצר רוח, ישראל היו כל כך עצבנים ומתוחים, ואופבא, מה אתה רוצה משה? בפרט משה רבנו גדל בבית של פרעה. אז הוא כאילו איזה נסיך. פתאום בא נסיך, מה אתה רוצה מאיתנו? מחילה מכבודו. הראש שלו מבולבל, אתה, זה אומר לנו, אני גאלתי אתכם, ואני גאלתי, ואנחנו סובלים. אז לא שמעו מקוצר רוח, אבל לא, הרלב"ג מפרש פירוש אחר. משה רבנו כל כך היה עצבני, שראה אותם, הוא הלך לראות אותם עובדים, וראה איזה סבל הם סובלים, איך שהם פצועים בידיים וסרוטים, וכולם מלאים אבק ואפר ובוץ. אז כאב לו לראות בנים של אברהם, יצחק ויעקב בדלי דלות, בשפלי שפלות. אז הוא דיבר בקוצר רוח בעבודה קשה. אז הם לא יכלו להבין אותו, לא קיבלו אותו. למה? לא דיבר עליהם בנחת, כי הוא לא יכל לדבר בנחת. הוא היה מצב כזה קשה, היה לו קשה מאוד לדבר. אז הוא אומר בקוצר רוח של משה, מעבודה קשה שלהם, שהם היו עובדים בעבודה קשה. בא משה אצל הקדוש ברוך הוא, מה אומר לו? הם בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה? ראשי אומר, זה אחד מהעשר קל וחומר שיש בתורה. כמו הם כסף המושב בפי עם תחתינו, ושיבונו אליך. ואיך גנום בית אדוני כסף או זהב? אז הם כסף, גם כאן. הם בני ישראל לא שמעו אליי. מה קל וחומר? ישראל לא שמעו, ומה הוא רוצה להגיד משה רבנו? אלא הוא רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אתה יודע שיהודי זה לא כמו גוי. גוי אפשר למכור לו לוקשים, מה שאתה רוצה. יבוא כומר אחד כעת, יתלבש כמו כומר, וילך אצל הנוצרים, ויעשה להם ככה ככה באצבעות, הוא מוריד את המלאכי חבלה, מוריד אותם, ואז כולם יאמינו לו, ירדפו אחריו, ימלאו אותו כסף. יגידו, זה קדוש, וזה ככה, והוא תמם, מתומם, מתונף. אז זה, הגויים, הם צריכים, הכל, זה, אתה מכיר את הסיפור עם הזמבורה? אני אספר לך. כי היום היית ילד טוב. היה פעם אחד, לא משנה מאיזה אומה, בעיר העתיקה, בזמן ירדן, הלך, הבן שלו נהיה, היה טוב, עזר לו ואיבד לו את האדמה, אמר לו, אני קונה לך אוטו על חסבי, אוטו, קורא פרייבט, ככה משהו, אוטו מיוחד במינו. הלכו למקום של הסוכנות של המכוניות. אז זה הבן לוקח את האוטו, בסדר, אז הוא למד כבר נהיגה, אז הוא יודע. הם מגיל 3 יודעים לנהוג, יודעים גם לדרוס. אז הוא למד,
איך מעבירים את הקלאץ', איך את הגז, איך את האמברקס וכולי, למד. אז הוא בודק, התחיל לבדוק את הקלאץ', את האמברקס, את ה... אז לא היה אוטומט, הכל היה בידני. טוב, אבא שלו מסתכל עליו, אומר לו, איתלה, צא, צא, צא מפה, אתה לא יודע איך בודקים את האוטו. צא מפה, נכנס לאוטו, שאל את הסוכן, איפה תרוואטה? אתה יודע מה זה תרוואטה? צופה, צפצפה. עשה פאפאפאפ, תרוואטה קווייסה, לאוטו קווייס. אם הצופר טוב, אז אצל הגויים העיקר רעש, תעשה רעש. כתבו עליך, עשית, אז עשית. אם לא, לא עשית. לא דיברו עליך, לא עשית. הכל עצם. אנחנו הפוך. אנחנו אדם אדרבה, בסתר כבגלוי. הוא מודה על האמת. אדם צריך לעבוד את השם בצנעה. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. לפניו, אני לא עושה לשם כבוד ולשם תהילה ולשם זה. אז זה אומר משה רבנו, משה הרי היה כבד פה וכבד לשון. לא מדבר, לא יודע לדבר איש שיחה, איש נואם בהסד העליון, אבל הוא מדבר, אבל יש לו תוכן. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, עם בני ישראל אני לא צריך לדבר איתם בשפה יפה או בכל מיני מילים, אלא אני מדבר איתם כמו שמדבר אחד עם השני. אז והם מקבלים, כי העיקר אצלם תוכן. אני מלמד אותם תורה, אני מלמד אותם מה שלמדתי ממך. אבל אצל פרעה זה לא עובד ככה. אתה אמרת לי, ואהרון אחיך יהיה נביאך. אהרון היה יודע, רון ירון, יודע לנגן ולהרים את הקול, ולדעת מתי לאיים ומתי לדבר נחת. אז אין בני ישראל, לא שמעו אליי. עכשיו, מה הקשר ואיך ישמע עיני פרעה? בטח פרעה הוא צריך מישהו שיעשה כמו תיאטרון חוץ מכבוד בית הכנסת. תיאטרלי כזה. אלא משה רבנו עליו השלום אומר, איך אני אערל שפתיים, לגוי צריך דבר חיצוניות, ואין לי את זה, לי אין. את המשחקים האלה עם הידיים ועם שפת הגוף ועם כל מיני אני יודע מה. אז איך ישמע אליי פרעה? אז זה שהוא אמר הן בני ישראל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ואני אקשה את לב פרעה כדי להביא עליו מכות. מה הביא עליו? 10 מכות. 10 מכות, תסתכל תראה, אנחנו אומרים בליל הסדר, קדש ורחץ. קדש זה כנגד מכת בכורות. למה? קדש לי כל בכור, נכון? קדש ורחץ. ורחץ כנגד מכת דם. למה מכת דם באה עליהם? הגמרא אומרת שהם לא נתנו לישראל להתרחץ אחרי העבודה, לא נתנו להם להתרחץ. אמר להם ככה, עכשיו אראה להם, עכשיו יבוא להם דם. אז הם התרחצו בתוך דם. הכרפס, על כרפס בא גם ברד וגם הרבה. למה? כרפס, חצי. חצי לזה, חצי לזה. היה גם ברד, גם הרבה. הכרפס יחץ. יחץ זה גם חצי, ערוב. ערוב, תגיד לי, באו ביחד כל בעלי החיים. יכול להיות דבר כזה? זאב, אריה, הוא טורף זברה? הוא טורף, נכון? אז גם זברה הייתה, גם אריה היה, עשו שלום ביניהם. קואליציה, כחול לבן, כולם ברחו לו. הבנת? אז כולם באו יחד והתחברו יחד ערוב וכולם, עד כדי כך, במדרש כתוב, היה סילונית. אתה יודע מה זה סילונית? וואי, וואי, וואי. זאת חיה שיש לה זרועות ארוכות, תמנון ארוך. הייתה באה, הם עשו, הם סגרו את הבתים שלהם, עם הבריחים והכל, שבא אריה רוצה להיכנס, לא יכול. וכל קיר, קיר, עובי, 2.5 מטר, איך הוא ייכנס? מה עשתה הסילונית? הלכה, הכניסתיה, עשתה, חפרה שמה, יש לה כוח, ציפורניים נוראות, עשתה חור בתקרה, והיד שלה המשיכה עד הבריח, פתחה את הבריח וכל החיות נכנסו בפנים.
אז זה הרוב, עשו שלום ביניהם, זה כנגד יחץ. אתה חצי לי, חצי לך, הלקו ביניהם את השלל. אחר כך מגיד, מגיד, זה הצפרדע. למה? צפרדע, הגמרא אומרת שבעה ימים ושבעה לילות. מצרי לא עצם עין. כל הזמן קרקורים. והם עשו תורנויות, הצפרדעים. פעם היה להקת בטהובן, פעם להקת קומפניון דה לשנסון, פעם להקת, אני יודע, הסכמתין, פעם להקת ביידן, פעם להקת טראמפ. כל פעם היה איזו להקה אחרת, היו מקרקרים להם בתוך הראש. עכשיו, מאיפה היו יוצאים להם? בתוך האדמה, בתוך הבית. יוצא לו מהבלוע, אתה יודע מה זה בלוע? לא צריך כל דבר להסביר לך, כן. אז בקיצור, משם השתוללו להם, אז זה הצפרדע. אחר כך רחצה, זה כנגד שחין. לא נתנו לנו להתרחץ, אז הם קיבלו שחין, פעמיים קיבלו. עכשיו אחרי זה מוציא מצא, זה כינים. למה? הכינים, אם אתה לא הורג אותם מיד ולא מטפל בהם, מתרבים. המצא, אם אתה לא שומר עליה, תוך דקה היא מחמיצה. אז הם מוציא מצא. אחרי זה בא מרור קורך, מרור זה דבר. למה מרור זה מוות? גמטריה מוות, רש, רש, תף, מם ואף תף, מרור קורך. אחר כך צפון ברך, צפון זה חושך. היה חושך, וישראל נכנסו לבתים שלהם, ראו את כל המטמוניות שלהם, מה שצפנו. מרב טובך אשר צפנת לרעיך, ראו הכל, ברך, הם לא ברכו אפילו, הצפון. הלל נרצה, הלל, זה קריאת ים סוף, שמה אמרו הלל. ואז לפי אבות דרבי נתן, היה י"ב חודש המכות. והם היו שלושה קבוצות, מים, רוח ואש, הביאה עליהם. במים הביאה עליהם דם, צפרדע, ברד. שלושת אלה, גדלים במים. דם זה היאור שנהפך למים. צפרדע גדלה במים. וברד הוא היה מים. אחר כך אש, היה שם שחין, זה שורף את האור. האור שלהם מתקלף. קינים, זה גם כן מצד האש, הם עקצו אותם. ערוב, זה גם כן אש, החיות שטרפו בהם ואכלו בהם. ערוב, והיה ברד, יש אש מתלקחת בתוך הברד. היה להם שם מין, זה כמו, איך קוראים לזה היום? שמחלקים, כבר אין היום, את כדורי שלג כאלה, כדורי ברד, כן. אז מחלקים מנה אחרונה, מנה אחרונה, זה היה מנה אחרונה. אחרי זה רוח, מה רוח? הארבה. ורוח קדים נשא את הארבה. והארבה הרג אותו, למה? הוא אמר רק את המוות הזה, על שום דבר לא אמר מוות, רק בארבה אמר מוות. למה? הארבה לא עבד בשבת. כל המכות עבדו בשבת. הארבה שומר שבת. שומר שבת. איפה ידענו? בעל התורים כותב. ויאנח בכל גבול מצרים. מה זה ויאנח? הרבה בא לאכול, הוא לא בא לנוח. אלא הפסוק השני אומר ויאנח ביום השביעי, יש פעמיים ויאנח בתורה. אחד, ויאנח ביום השביעי, וכאן ויאנח בכל גבול מצרים. אז הרבה נח. ופרעה לא יכול לסבול שיש שבת. וזה הערב רב, ערב רב, אומר הזוהר, לא יכולים לסבול את השבת. תבין פה מה קורה איתנו. תודיע ליועמ"ש ולבג"צים. כל היום נגד השבת, מה שיש נגד השבת, כל היום לוחמים. אז זה אומר, זה היה רוח. אחר כך, כנגד זה, היה מבול. זה דור המבול, זה היה מים. אחר כך, דור הפלגה, היה רוח. למה? אחר כך הפיץ אותם לפני כל הארץ. אחר כך בא דור סדום, המטיר עליהם גופרית ואש מן השמיים.
כך יהיה בקרוב לכל אומות העולם שיבוא גוג ומגוג לכאן, אל תפחד. יבוא הקדוש ברוך הוא, כי באש השם נשפט, כך כתוב בפסוק. יעשה עליהם, יביא עליהם מים ורוח ואש, ויחלה את כל אויבי ישראל, ולעם ישראל תהיה ישועה גדולה. חזקו ואמצו רבותיי, ויהיה בשורות טובות, ולא יהיה קורונה, ולא מגפות, ולא איסורים, ורק דברים טובים. לנו ולכם, ושבת שלום, לנו ולכם, לכל ישראל. מה יעבירו? כסף לצדקה. במקום לידידי היום, ידידה לא הגיע, אז תתנו לרבי שמעון. הנה, אני אגיד אתכם. נגיד יחד את הנוסח של קדיש רבי חנניה. רבי חנניה בבקשה, מי רצה הקדוש ברוך הוא.